Culture Buzz, shalom. My name is Van Oyen. I was born in Israel. I live in Tel Aviv, Israel. I'm reading from my book, The Truffle Eye. לילה חלפתי על שלוש מיטות, מושעתי במקום ולחשתי את יפי הפרט והחידקל. מתחת הרגע התמיד מחפשת, מתחת הצית השמאלי יש לחור, ואתה ממלא אותו בגברים אחרים. ריח של בירה טייגר על גופך. בבדידות, יש רעש צרצרים מדרום ללאוס, ממטרות של אוויר קר מהנוי. הגב מתנשף, הישבן מהודק, קטם דיו על הבטן. צייר לי תרשים זרימה בצבע אחיד, על פרחים טריים באגרטל. אשפיך למרגלותיך השורשים. רוצה לגמור להקיא גרגרי אבק בערוותי. הנח את ידך, תהיה אישי. מי מעז לעזור מחלה באמצע ים?